בעזרת השם, בערב יום הכיפור, אנחנו נוהגים לעשות פדיון נפש לקראת יום הכיפורים, יום מחילת העוונות. כמובן שהתפילות, התשובה שלנו, כל הימים האלה, ובפרט בעשרת ימי תשובה, מועיל מאוד. הפדיון נפש עוזר לכל התפילות ולכל התשובה שלנו להתקבל, ובעזרת השם תהיה שהקדוש ברוך הוא ימחול לכל עם ישראל על כל העוונות, ונזכה לקבל פני משיח צדקנו השנה הזאת ברחמים ובחסדים. כל מי שמעוניין להתקשר לעמותה שלנו, ובעזרת השם נזכיר אותו בתפילה, בפדיון נפש, ויהיה רצון שיהיה רחמים וחסדים על כל נשמות ישראל בכל המקום שהם נמצאים.